שלום, שמי מירב אשר, בעלת תואר שני בחינוך, מומחית לתנועה לגיל הרך, יוצרת ומפתחת מוצרים ייחודיים ואיכותיים המתאימים לכל גיל ומשלבים מגוון רחב של פעילויות בדרגות קושי שונות. מתחילים. מוצרים אלו מתאימים לפעילויות בגני הילדים, בפעילויות ימי הולדת, בתי ספר, פעילויות הורים וילדים ופעילויות לגיבוש מבוגרים. בפיתוח מוצרים אלו ניתנה חשיבות רבה לקידום יחסים חברתיים ואינטראקציה קבוצתית, המושתתת על שיתוף פעולה והדדיות, תוך גיבוש והנאה. ההצלחה המשותפת נטולה תחושות של מתח ותסכול. לכל מוצר מגוון אפשרויות הפעלה. העצמת ילד יום ההולדת, תרגול תכני הוראה שונים בתנועה, כגון עונות השנה, רכישת השפה והחשבון ועוד, תוך הטמעה של החומר הנלמד והנאה של כל חברי הקבוצה. תרומה להתפתחותו של הילד, הן מבחינה מוטורית והן מבחינה קוגניטיבית, רגשית וחברתית, באה לידי ביטוי במוצר גומי בריבוע. למוצר זה תרומה משמעותית למוטוריקה גסה, שכלול מיומנויות הניטור והנחיתה, חציית קו אמצע, שיווי משקל ועוד. אני מזמינה אתכם ליצור מקשר לבירורים והזמנת מוצרים, וכמו כן להתעדכן באתר על סדנאות הדרכת מוצרים וימי מכירה מרוכזים. להתראות.